אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט של האלכימאית, והיום אנחנו כאן עם בן אדם מאוד מעניין, והוא גבי דניאל. שלום מרי, האלכימאית. כן. מהספר אלכימאי? כן, ספר חזק. בהשראת האלכימאי, אבל זה לא רק, כי אלכימאים, אתה יודע, הם היו הופכים כאב לזהב, זאת אומרת, עופרת לזהב, ואני הופכת כאב לזהב. מבחינתי, הראיית עולם שלי זה שכל הכאבים שלנו, הם משרתים אותנו כדי להפוך אותם לשליחות שלנו. זה מסובך, אבל זה מסובך, את יודעת, להפוך כאב לזהב והשליחות והזה, אבל זה מעולה שזה מסובך, כי זה בדיוק אלכימאי. הרי בספר אלכימאי, כל הספר הוא מנסה בעצם להבין מה הסוד של האלכימאי. נכון. וזה ספר שלם בשביל להבין. נכון. וגם בסוף הוא מבין משהו שאתה אומר, אז זה אלכימאי? זאת אומרת, יש משהו לאלכימאי זה שיש לו כוח על, שיש לו ככה אנרגיות מיוחדות, שיודע לעשות דברים שאחרים לא יודעים לעשות. אז כן. זה מה שאת. זה ממש מה שאני, כי גם אני, כמו האלכימאי, אני קראתי את הספר הזה באחת הטיסות שלי, הייתי פעם מטיילת בעולם, מסביב לעולם, זה היה הקטע שלי, רציתי להמשיך ככה כל החיים מבחינתי. אמרתי, אני רוצה להיות נוודית כל החיים. ורציתי ככה גם לגדל את הילדים שלי, דרך אגב, שהם ילמדו חץ וקשת, וילמדו להיות בטבע, וללמד אותם את החיים עצמם, כזה. כי מבחינתי בבתי ספר לא מלמדים אותנו דברים חשובים. אז, ואני בעצם למדתי מהמקום הזה, שדווקא הכאבים שהיו לי בחיים, הם אלה שהובילו אותי לאן שאני היום, שלמדתי הכי הרבה מהכישלונות שלי, מהכאבים שלי, מכל הכאפות שלי, זה מה שהפך אותי למי שאני היום, והיום זה מה שאני עושה. מדהים. כן. יפה. אז מרי האלכימאית. כן. דברי אלינו. אז גבי, קודם כל, אחת הסיבות שבאמת רציתי להביא אותך לפה, זה כי ראיתי שאתה במועדון 5 בבוקר. אז אני המצאתי את מועדון 5 בבוקר. קראת את הספר דרך אגב? ברור. מה שמיוחד קודם כל למי שלא יודע, עשיתי איזה אתגר שגם פרסמתי באינסטגרם שלי, בסטורי, כל יום ראו אותי קם ב5 בבוקר, כל יום עם חולצה אחרת, כל יום עם תובנה חדשה, ראיתי. עם ראיות לכך שזה לא פעם אחת שקמתי ואז שמתי כל יום את תמונה אחרת, אלא זה באמת היה כל יום זה. שזה מדהים, אתה יודע שאני מאמינה במועדון 5 בלילה. אוי אני ואבוי. הולכת לישון ב5 בלילה, כי אני עובדת, יש לי לקוחות שהם יודעים, זה נשמע הזוי, אבל הלקוחות שלי יודעים שאני שולחת להם חומרים ב3 בלילה. וואו. זאת אומרת, איכשהו אני מזמנת אליי את האנשים שגם הם כמוני. וואו, ואז אני ועונים רואה- לך ב3 בבוקר? עונים לי. לא מאמין לך. זה גם השעות שהם עובדים, זה הקטע. וואו, איזה חריג. זה חריג, ואני תמיד אומרת, אני צריכה להמציא את מועדון 5 בלילה, כי יש כל כך הרבה אנשים שעובדים עד 5 בבוקר והולכים לישון, שגם אני ככה, בגלל שאני אימא והכל, ואני רואה אותך קם ב5 בבוקר, וזה נראה מדהים. אז איך זה השפיע עליך, קודם כל? אז תראי, מה שמדהים בלקום ב5 בבוקר, זה שזה דורש ממך משמעת עצמית בלתי רגילה. בסוף רוב האנשים שומעים את השעון מעורר, והדבר הראשון שהם עושים זה סנוז. כן, מעיפים את זה להזכיר יותר מאוחר, עוד 10 דקות, עוד 5 דקות. כן. וממשיכים לישון עוד שעה, עוד שעתיים, גם אני הייתי במקום הזה בחיים שלי הרבה מאוד שנים, והרעיון בלקום ב5 בבוקר הגיע מתוך, זה לא ה5 בבוקר, אלא זה להראות למוח שלי, זה שאני מנצח אותו. זה שאני מקבל החלטה שאני רוצה לחיות חיים אחרים, ואני רוצה לשלוט במוח שלי. עכשיו, ברגע שאני קם ב5 בבוקר, זאת אומרת, למה 5 בבוקר? הכלל אומר דבר נורא פשוט. אם אתה שולט בבוקר שלך, אתה שולט ביום שלך. אני חוזר עוד פעם. אם את שולטת בשעה הראשונה, שעתיים הראשונות שקמת בבוקר, והיפסת את המוח שלך, יצרת לעצמך פוקוס, קראת ספר, עשית מדיטציה, ספורט, תפילה, לא משנה מה, אבל לקחת את השעה, שעתיים הראשונות, לפני שהילדים אפרופו קמו, כן. ואת מתכנתת את המוח שלך למשהו מסוים, מי יכול עלייך אחר כך במהלך היום? נכון, אבל השאלה שלי היא כזאת, הרי יש לך שעתיים עד שהילדים קמים, נכון? אבל אני אומרת, בלילה יש לי הרבה יותר שעות שהילד ישן. כן, אבל את צריכה להשלים את השעות מתישהו, זה לא שאת סופרמן, זה לא שאת הולכת לישון ב5 בבוקר וקמה ב7. את לא יכולה לישון שעתיים. לפעמים זה קורה. כן, אבל אז יש סרטון מפורסם של ג'ף בזוס, שהוא מסביר למה הוא מקפיד לישון 8 שעות כל לילה. אוקיי. עכשיו זה ג'ף פאקינג בזוס, כן, האיש אחד העשירים בעולם. כן. את יודעת כמה עובדים יש לו? כמה? תנחשי. וואו, האמת שלא אמזון, לא נכנסתי כמה עובדים לזה. לדעתך יכול להיות לו? וואו, לאמזון זה בכלל סיפור מעניין, אבל... כמה כי הוא- עובדים? זרקי, תנסי.
10,000? לא, עוד, יותר, יותר? יותר. זה אמזון. תגיד לי, מה? 1.5 מיליון עובדים. מה? בכל העולם. כולל כן? אפילייט. לא, ממש לא. לא כולל? עובדים בשכר בכל העולם, כולל שליחים, כולל וואו. עובדים במחסן, כולל הכל. 1.5 מיליון עובדים. זה אפילו היה מטורף. יותר, זה 1.6 מיליון. עכשיו תחשבי כמה דאגות יש לו על הראש, נכון? ברור. רק דמייני שאת קמה בבוקר, את יודעת שיש לך מיליון עובדים. וואו. את מתעלפת באותו רגע רק מהמחשבה, נכון? והוא העלה סרטון, לא, הוא העלה סרטון, אבל רואים אותו באיזו הרצאה, שהוא אומר שהוא מקפיד לישון כל יום 8 שעות. וואו. עכשיו, למה? כי הוא מסביר שבסוף אנחנו כבעלי עסקים אמורים לקבל החלטות איכותיות. תחשבי, את מרי צריכה לקבל החלטה, נכון. את מי להזמין לפודקאסט. נכון. איזה סרטון לעשות ללקוח ספציפי, לעשות סרטון במשרד, לעשות סרטון בחוץ, לעשות קריאיטיב כזה, זה מלא החלטות, נכון? כן. עכשיו, אם את ישנה מספיק שעות בלילה, ההחלטות שאת תקבלי יהיו איכותיות יותר. כן? אתה לא חושב שאפשר לקבל החלטות? אני לפעמים לא ישנה בכלל בלילה, ועדיין אני כמו אריה כאילו כמה. לאורך זמן זה לא עובד. כל לאורך היום. זמן זה לא עובד. לאורך זמן, בן אדם שמקפיד לישון מספיק שעות בלילה, יקבל החלטות טובות יותר. ואז הוא ירוויח יותר כסף בעקבות ההחלטות הטובות יותר, יהיה יותר עשיר, יהיו לו יותר עובדים שעשו ממקומות העבודה, וכן הלאה וכן הלאה. כן. לכן אני מקפיד בטירוף. פעם הייתי ישן 2, 3, מוגזם, אבל נגיד, ישן 4, 5 שעות בלילה, אבל אחרי זה הייתי שבור כל היום. אתה מגיע, אתה מוצף. כן. לישון טוב בלילה זה משהו שהוא חשוב. מעניין. ולכן לקום ב5 בבוקר זה משמעת עצמית, כי אתה גם צריך ללכת לישון ב10. זהו. גג זה- 10:30. וואו. זה תחושת פומו מטורפת. כן. נכון? זהו, אי קשה אפשר לישון לצאת מוקדם? וזה- אז אתה לא... מה, אתה אף פעם לא יוצא? לא, אני יוצא, אני מבלה הרבה. כשאני יוצא, אז אני או עושה שנץ, יום לפני, או יום אחרי, משלים את השעות שינה. אגב, אין לי בעיה גם לקום ב5 בבוקר, ללכת לעשות ספורט שעה, מדיטציה, לא משנה מה, להתפלל, לחזור אחרי זה לישון שעה. לא אכפת לי. כי אתה לא עם הילדים. אבל העיקר לקום ב5 בבוקר. זה דבר שהוא, אי אפשר אפילו להסביר כמה הוא חשוב. איזה קטע. אבל מה עם זה שבצבא אנשים ישנים 6 שעות? זה כאילו 6 שעות... תשמעי, בצבא זה צבא. בשביל זה רק 3 שנים או 2. כן, בסדר. אבל גם להיות, גם עסק זה קצת צבא, זה... אתה צריך להיות המפקד של עצמך, ואתה צריך לנהל את עצמך עם לוז מסודר. נכון. תשמעי, גם אם תשני 6 שעות בלילה זה מדהים, כן? כאילו בוא נתחיל אבל מ6 שעות בלילה. כמה שעות את תשנה? לא, זה משתנה, אני כן ישנה. לא כמה שעות ישנת לילה? 5. 5 שעות? כן, משהו כזה. תגידי, אפשר לשאול אותך שאלה? כן, את מעשנת? כן. לא, אני מדבר על ירוק? ירוק. לפעמים, כן? לפעמים. את רואה בזה כדרך חיים כזה? לא, ממש לעשן לא. קבוע וזה? ממש לא. האמת שלא מפריע לי אם לעשן או לא, אני בסופאשים, כשאני יוצאת, אני כן מעשנת לפעמים. וזה נחמד, זה כיף, אבל ככה באמצע שבוע אני בדרך כלל לא מעשנת כי זה קצת מעייף. וואלה. מבחינתי זה מוריד מפיל אותך כזה. זה מפיל, אז אני בכלל, אני חושבת שירוק בכללי, אנשים שמעשנים את זה כל היום, אין להם מוטיבציה לכלום. נכון. הם כל היום רוצים רק להימעך ולישון. אתה מעשן? לא. בכלל? לא, אם אני יוצא עם חברים, ופה ושם, ברור שכן. חול, פה, זה, אז כן. למרות שבחול ירוק, דווקא כן. פחות, אבל בארץ כן. כן, בארץ אני יכול לעשן ירוק, אני יכול לעשן זה, אבל אני אגיד לך למה אני שואל את זה, כי כשאני מסתכל עלייך מהצד, מצד אחד את נורא כזה מייצרת פרובוקציות בתוכן שלך, ונורא, כאילו יש לך איזושהי אמירה נורא, אני אגיד את זה חוצפנית, בסדר? אוקיי. החוצפה הישראלית, אבל על סטרואידים. אז לכן אמרתי, אני רוצה להבין, אבל איך את, בסוף אבל את אשת עסקים. מי שמכיר אותך באופן אישי, אני מכיר אותך באופן אישי, את אשת עסקים, ממולחת מאוד, חריפה מאוד, אז אני מנסה להבין את הגבול אצלך בין החריפות העסקית, לבין לעשות כסף, לבין זה שאת אשת עסקים לא פריירית, לבין הפרובוקציות, איפה עובר הגבול אצלך? אז כן מעשנת, לא מעשנת, כמה מבלה, מה זה, תני לי קצת הצצה מאחורי הקלעים. אז ככה, אני מאמינה שכל דבר צריך להיות במינון הנכון ובזמן הנכון. אני חושבת ששוב, אנשים שמעשנים באופן קבוע כל הזמן, הם לא יכולים, יש כאלה שמצליחים לנהל עסק ככה, דרך אגב, אני מכירה גם כאלה, אבל בדרך כלל אני בעבר, כשהתחלתי, כן הייתי מעשנת מלא והרגשתי שזה תקע אותי, ולכן אני כיום, אם בכלל אני מעשנת, אז זה רק בסופי שבוע ורק בלילה, ומאוד חשוב לי לא להכניס את זה ליום שלי בכלל, אפילו לא פירור כזה. אבל גם זה, גם, כאילו אני אף פעם לא מרגישה שאני חייבת את זה.
זה הקטע, ויש אנשים שלא יכולים בלי זה, כן? הרבה כל התל אביבים, אתה יודע, הם מעשנים נכון. בלי סוף. מה אתה חושב על סמים, על אנשים שמעשנים ירוק בעסקים? תראי, אני מאמין שכל דבר שאתה מכור אליו זה לא טוב. נכון. אם אתה מכור לירוק, אז אתה בבעיה. כי הוא שולט בך. כי הוא שולט בך, נכון. בדיוק. השאלה היא מי שולט במי, זה תמיד השאלה. כשבסוף אני שולט בסיטואציה, ואני יכול לשבת בערב עם חברים, ואני יודע שלמחרת אין לי עבודה, בכיף אני יכול לעשן ולהתמסטל וליהנות מזה בטירוף. אבל אם למחרת יש לי עבודה, אני בחיים לא אעשן, זהו. כי אז אני יודע שזה ידפוק לי את היום למחרת, אני בדיוק. אפוץ כזה וזה לא מתאים. נכון, אני מסכימה עם זה. אתה יודע, אבל יש גם את הקטע של עזוב ירוק. עכשיו, אני עבדתי פעם במוקד מחירות, והייתי רואה אנשי מחירות שהולכים לשירותים כל איזה שעה, ופשוט מסניפים קוק. וואו. מה אתה חושב על זה? כי בטוח שיש אנשי עסקים שעדיין יש עושים לך את את זה. הטלפונים של הספקים? לא, זה באמת מטורף, להסניף קוק תוך כדי במוקד מחירות? שהספקים, מה של לא, אני אומר, תביא את הטלפונים, אם אי אפשר להשיג גם, בצחוק. היום זה לא בעיה, אתה יודע, יש... כן, מה, בטלגראס? אבל אני ספציפית לא נוגעת בזה, כן? כי זה סופר תראי, ממכר גם. בפעם היחידה בערך שעשיתי, הכיתי את הנשמה אחר כך. די, באמת? כן, הכיתי, אבל כאילו זה היה, כאילו זה מגעיל, כן? זה מר, כן. אתה עושה את אפקט השורה, ואז פשוט בלי יכולת בכלל לשלוט בזה. וואו, ישר מקיא. די. כן, ואז, אבל אין ספק שהסטלה היא אחרת לגמרי, היא עמוקה, היא טובה, אבל ההקאה הזאת גרם לי להבין שזה כנראה לא בשבילי. זה לא בשבילך. אני שונא להקיא. אבל אתה מכיר אנשי עסקים שככה, בלי שמות, ברור. שככה הם חיים. בוודאי, מלא. זהו, אז אני יודעת בטח. שזה משהו שמאוד תופס. בואי אני אסביר לך משהו. אוקיי. יש סוג מסוים של עסקים, שאני גם אחד מהם, זה שמעבירים הרצאות, בסדר? כשמעבירים הרצאות, אגב, גם רואים את זה אצל זמרים גדולים בעולם, לא שאני משווה את עצמי, אבל את רואה שכל הזמרים הגדולים בעולם, ג'סטין ביבר, וריאנה, וליידי גאגה, וכל החבר'ה האלה, את יודעת, הם יכולים להופיע מול 100,000 איש. כן. למחרת בבוקר, אתה יושב בבית עם עצמך, והמוח שלך נטרק, יש לך, אתה קיבלת יום לפני כל כך הרבה כפיים, וכל כך הרבה תשומת לב, למחרת בבוקר, אשתך אומרת לך, הלו, אל תזרוק את הגרביים כן, נפילת מתח זה נפילת כזאת. מתח מטורפת, ואז הדבר היחיד, לא היחיד, כמעט היחיד, שיכול להשלים את הפער הזה, זה לדפוק איזה פטריה, זה להסניף, ולכן הם כולם מכורים, ולכן הם הולכים קחי את בריטני ספירס, אחת הזמרות הענקיות ב-50 שנה האחרונות, באמת, היא הייתה כוכבת פופ, אני זוכר, גדלתי עליה, וואו, איזה כוכבת היא הייתה, נדפק לה המוח. אתה חושב שזה קשור לסמים? ברור, למי זה קשור? מעניין. זה קשור לזה שברור, היא הייתה במכון גמילה, וכל הטירוף שהיא עברה. כן. פתאום גילחה את הראש, פתאום זה... ואני אומרת, אולי זה משהו מעבר. זה טירוף שמגיע מזה שזה סוג עסק, כל מי שנכנס לעולם ההרצאות, ושוב, אנחנו לא בריטני ספירס, בסדר, וזה, אנחנו לא כנראה, אני אף פעם לא אעביר הרצאה מול 100,000 איש, אבל גם להעביר הרצאה מול 500 איש, או 200 איש, בסדר, במשך 5 שעות, למחרת בבוקר, וכפיים, וטירוף, ומפרגנים לך, ומחבקים אותך, ווואו, איזה תותח אתה, איזה קריש אתה, איזה פטיש אתה, למחרת בבוקר אתה קם בדיכאון, ואז אתה יכול ליפול קצת לעשן, קצת ירוק, קצת להתמסטל, קצת זה, וכשאתה עושה את זה כל הזמן, זה יכול להתמכר לזה. או להתמודד עם הכאב. אני כן גם העברתי הרצאה מול 200 איש ולא עשיתי כלום. למחרת בבוקר? הייתי סחית לחלוטין. הייתי קצת בעייפות, אבל המשכתי בעשייה שלי, ודווקא זה הוציא אותי מזה. הלכתי, צילמתי, היה לי יום צילום יום למחרת, לא... אז קצת הייתי כזה בדאון, וזה השתחרר ממש מהר, אז לא הרגשתי... גם אחרי שבוע, כי יש כאלה שזה לוקח להם כמה ימים, ואז מגיעה הנפילה. את הרגשת שחלק, הכל, זה לא השפיע עלייך בכלל? אני מאמינה שספורט מאוד משחרר את זה. וואלה. כן, שכאילו ברגע שאתה מתאמן, אתה מקבל את הבוסט של הדופמין הזה, של התחושה הטובה, לא הרגשתי צורך לעשות כלום. וואו. כן, אולי זה... אז אני מכיר לא מעט מרצים גדולים. כן, בקבוק וודקה. נו, אז... סתם, לא אמרת באמת. כלום. אז אני מכיר באמת הרבה מרצים. אוקיי. את יודעת, בתוך התעשייה, וזה לא קל. לכולם, אגב, זה לא קל. יום אחרי ההרצאה, יום אחרי אירוע גדול, יש נפילת מתח, ואם לא יום אחרי, 3-4 ימים אחרי, שבירה.
זהו, זה ריקנות כזאת, זה כמו ריקנות חתונה, כמו מטורפת. שאתה מתחתן, כולם סביבך וזה, ואז יום למחרת אתה קם כזה, מה עשיתי? נשמה, בחתונה יום למחרת אתה קם, יש לידך אישה. נכון, זה שונה, אבל יש כאלה שגם, אתה יודע, יום אחרי. שיש להם תסביכים אחרי זה, אני לא יודעת. כן, כן, להתחתן נפילות. זה אירוע. כן, כן, מלא להתחתן זה אירוע. אנשים, אז חשבתי על זה גם, שבטוח יש איזה נפילה, אני לא התחתנתי, אין לי מושג איך זה, אבל... אני אגיד לך מה, כמישהו שאני לא גרנו ביחד, עדי ואני, אז בשבילי חיכיתי המון שנים להתחתן, התחתנתי בגיל 32, אז זה היה אירוע מבחינתי. אז למחרת ממש לא קמתי מרוקן, קמתי מאוחר, כן, קמנו באיזה 3 בצהריים, יום אחרי החתונה, וזו הייתה התחושה הכי מדהימה שיש בעולם. לא תחושת כן? ריקנות. איזה לא, כיף. בכלל לא, כי גם יש מי שיכיל איתך את זה. אפרופו, אחד הדברים שעוזרים לשחרר את התחושת הריקנות הזאת, אז אני גיליתי שלהתפלל עושה לי טוב, וואלה. כי יש משהו בתפילה שכשאתה מתפלל אתה בעצם אומר לאלוהים, אני מאמין שיש משהו שהוא גדול ממני, וכל התשומת לב שקיבלתי זה מה שנקרא נחמד, אבל זה כן. לא אני. זה השפע שאתה נתת לי, אתה הבאת לי את החוכמה, אתה הבאת לי את הכוח של ההשפעה, אתה הבאת לי את כל האנשים שסלקו ואשכרה באו להרצאה. פתאום יש בך איזשהו משהו צנוע כזה, כן. שאתה פתאום אומר, הכל טוב גבי, תרגיע, והתפילה נותנת לי המון כוחות התפילה. להמשיך קדימה. מה, תהילים אתה קורא, או... תפילה, להניח תפילה. תפילין, 18, לדבר עם אלוהים, ככה, באופן חופשי. וואלה. וואו, זה עושה אנרגיה מטורפת. גם כמובן תהילים עושה עם אנרגיות טובות. אז אתה יודע, פעם אני גם הייתי קוראת תהילים בבוקר, הייתי דברים בצהריים, וגם... ומה כל קרה? והייתי גם שומרת שבת לפעמים, הייתי מאוד אהבתי את הדת בעבר, מאוד כאילו התחברתי לזה, ואז התחלתי להרגיש כפייה דתית, כן, הסתובבתי עם הרבה אנשים דתיים, והלכתי לבית כנסת, ולאט לאט התחלתי להרגיש איזשהו, שבמקום מסוים כאילו יש איזושהי כפייה, שאומרים לי, את צריכה להתלבש בצורה צנועה, ואת צריכה ככה, וזה דווקא מה שהרחיק אותי, שאמרתי, רגע, אם הם כל כך קיצוניים, והם כל כך לא מקבלים אותי, בגלל שאני לא נראית כמוהם, או מתלבשת כמוהם, אז מבחינתי, אני לא רוצה להיות שם. אלוהים לא שייך לדתיים. צריכה להכניס לעצמך את זה לראש. אלוהים שייך לי, אלוהים שייך לך, אלוהים שייך לכל חילוני, לכל חילונית. הוא שייך לכל אחד ואחד בעולם. הרי מה כתוב בפסוק? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זאת אומרת, אלוהים אומר שבתוכך יש מקדש. כלומר, כן. את אלוהים קטן. נכון. ואני זה לא אלוהים קטן. קטן, וענק. ענק, אז כן. אני אומר, אני מבין את הנושא הזה של הכפייה הדתית, אבל אסור לך להגיע למקום שזה הכל או כלום. צריכה לנתק את זה. זאת אומרת, לא משנה איך את מתלבשת, ולא משנה איך את מדברת. האלוהים זה לא מה שכלפי חוץ. זה מה שזה בתוך הבית. את יודעת, במקומות אחרים בעולם, אלוהים זה רק בחוץ, ובבית תעשה מה שאתה רוצה. ביהדות זה הפוך, וזה מה שמקסים ביהדות. בחוץ, סבבה, תיראה, לא תיראה, זה לא העניין. בבית, מה שאתה עושה בבית, זה מה שחשוב, דווקא כשאף אחד לא רואה אותך. אז אני אומר, אם את יכולה להתפלל בבית, ולהרגיש קרובה לאלוהים בדרך שלך, זה מושלם. כן, בכלל, אני מאמינה שתפילה, לא משנה לאיזה אל זה יהיה, תפילה באופן כללי, גם אם אתה ממציא אותה, ואתה רוצה תפילה ליקום, זה תמיד טוב, זה תמיד מביא אנרגיה חיובית. נכון. מצד שני, יש את הקטע של הרי מי כתב את התורה? זה היה לפני המון שנים, אין לך מושג בכלל מי כתב את זה. ואני אומרת, איך אפשר בכלל להתמסר למשהו שאתה לא יודע מי כתב אותו? אולי זה המצאה, אולי זה הכל שקר. אולי כן, כמו שאני אומרת בשירה על הילדה שלי, אולי כן, ואולי לא. אתה רוצה שניכנס פה עכשיו לשיחות על אלוהים? לא, כי קודם כל, האלוהות מבחינתי, אני קוראת לזה היקום, זה נמצא בהכל, האלוהות נמצאת בטבע ובכל דבר שאנחנו נוגעים בו, וגם כן. בתוכנו, זאת אומרת, היא ממש עוברת דרכנו ונמצאת בתוכנו, זאת אומרת שאנחנו ממש בוראים את המציאות. נכון. אז אנחנו הבוראים, כל התודעה הקולקטיבית, מה שנקרא, כמו שיש טלוויזיה. זה טלוויז'ן, זה נותן לנו איזשהו ויז'ואל מסוים, וכל הקולקטיב יוצר אותו והפך אותו למציאות. נכון. אז מבחינתי האלוהות היא הכל. נכון. והוא לא האלוהים שנמצא בשמיים והוא רחוק, אלא הוא ממש פה. נכון. בואי ניקח דוגמת הטלוויזיה שאמרת. אוקיי. דמייני, זאת אומרת, מה זה דמייני? את יכולה לראות בטלוויזיה, את יושבת מול מסך,
ואת אשכרה רואה תמונות שרצות מולך, נכון? עכשיו, אין שם באמת את הבן אדם, נכון? המסך הוא כזה דק, אין שם באמת בני אדם מאחורי המסך שאת רואה אותם. זאת אומרת שאנחנו חייבים להבין ולהאמין, גם האדם הכי אתאיסט בעולם, חייב להאמין שזה לא רק מה שאתה רואה בעיניים. חייב להיות פה עוד איזשהו עולם סביבנו, שהוא לא רק מה שאנחנו רואים. נכון. כי עובדה, תחשבי אפילו נוסעת באוטו, את מדליקה רדיו. כן. את פאקינג בתוך מכונית, שנוסעת גם, ויש איזה משהו, איזשהו באוויר, ואיזשהו תדר, איזשהו משהו, שאשכרה מזרים לתוך הרכב שלך שיר. נכון. ואת מעבירה תחנה, ועוד שיר. מאיפה זה מגיע? זאת אומרת, חייבים זאת אומרת, נצא רגע מנקודת הנחה שיש משהו סביבנו, גם אם אנחנו לא רואים את זה. זהו, זה ברור, נכון? אני קוראת לזה זה את מסכימה? האתר. מה? האתר. מה זה אומר? זה נקרא החומר האפל בעצם, שמבחינתי הוא חומר שהוא מעביר אנרגיות ותדרים, וכמו שיש את הרדיו ואת הטלוויזיה, גם אנחנו כבני אדם מעבירים תדרים. נכון. זאת אומרת, גם אנחנו כמו תחנת טלוויזיה. נכון. ובגלל זה אני חושבת שאנשים יכולים לתקשר גם בטלפתיה. נכון. אז אם את מסכימה עם זה, שקיימים דברים שהם לא רק מה שאנחנו רואים, אז ככה שאפשר להאמין באלוהים, גם אם אנחנו לא רואים אותו. זאת אומרת, הנקודה של אם רואים את זה או לא, היא לא רלוונטית. אבל למה לקרוא לזה אלוהים בעצם, ולא אז אנרגיה? פה את מגיעה למקום שבסוף השאלה היא מי ברא את כל הדבר המדהים הזה. מי ברא זה כמו שעכשיו אני אתן לך מחברת פה. אני אגיד לך, בוא נשפוך על זה דיו, ואז יכתבו על זה מילים. נכון שזה לא נשמע הגיוני? זה יכול לקרות מצב כזה? אלא אם אתה עושה סיאנס. לא, בלי סיאנס. שפכתי עכשיו דיו על מחברת, פתאום כתוב שם מריאן, זה יכול לקרות מצב כזה? זה לא יכול לקרות, נכון? פחות. נכון. אז תחשבי שאנשים רוצים להאמין שכל העולם הזה, הסיבוב של השמש, בדיוק, והכדור הארץ, בדיוק 24 שעות, סביב עצמו, והירח מפה. את יודעת, השמש, זה היום כבר מדענים אומרים, אם היא מתקרבת בסנטימטר אחד לכדור הארץ, או מתרחקת, אם היא מתקרבת, כדור הארץ נשרף. אם היא מתרחקת בסנטימטר, כדור הארץ קופא. אז מי מחזיק אותם? זאת אומרת, מי ברא את כל הדבר המטורף, כל הגלקסיה? תשמע, לא יודעת אם יצא לך לראות את התוכן שלי הרבה, אבל אני בכלל מאמינה שהעולם הוא שטוח, ושיש לא רק שמש אחת, ושהכל עובד שונה לחלוטין. אני זורם איתך, יש שטוח. אבל יש שמש, את מסכימה עם זה שיש שמש, זה לא פלורוסנט. מדהים. יש שמש. מי ברא את זה? מי ברא את זה? זה כמו לשאול, זה כמו הביצה והתרנגולת. נכון, אבל צריך לשאול את זה. אבל בסופו של דבר... בשונה מהביצה והתרנגולת, נכון? שנולדו אחרי שנולדנו, נכון? יש בוודאות את מי שיצר את הסבים והסבתות שלנו. וכל אדם בר דעת צריך רגע להעמיק בשאלה, מי ברא את זה? ואם אני אקח את זה רגע לעומק, ואפשר גם לעצור ולהמשיך נושא אחר, כאילו, בכיף מה שתרצי, אבל שאלת, אז זה משהו שאף פעם לא דיברתי עליו בפודקאסטים. בדרך כלל אני באמת לדבר בפודקאסטים על דת ואלוהים וזה. אבל חייב להיות מצב שמי שברא את כל זה, לא תלוי בזה. חוזר עוד פעם. אם מי שברא את כדור הארץ תלוי בכדור הארץ, אז חייב להיות מישהו שגם ברא אותו. כי אם אתה מחפש את מי שברא משהו, זאת אומרת שהוא לא תלוי בזה. אם אני עכשיו יוצר את הכוס הזאת, אז אני לא תלוי, הקיום שלי לא תלוי בזה. כן. אז חייב להיות מישהו, שאני לא יודע איך קוראים לו, אלוהים, בודה, לא אכפת לי מי, אבל שהוא זה שברא את כל היקום הזה, והוא לא תלוי בקיום של הכדור הזה. עכשיו, את יכולה לקרוא לו בודה, לא משנה מה. בסוף זה אל אחד, שבו אנחנו יודעת שאנחנו והערבים לצורך העניין, מאמינים באותו אל. אללה ואלוהים זה אותו רעיון, כן. הרעיון שאל אחד, ולא כמה אלים. אבל פה אנחנו כבר ניכנס לדברים של מונותאיזם, וזה, כן. אין סוף. אבל אני רואה את זה ככה, נגיד מי ברא את הכוס הזאת? מפעל, נכון? כן. מי ברא את הילדים שלך? אחי, אבל מי ברא את המפעל? את חייבת לשאול. מישהו יצר את המפעל הזה גם. מדהים. מי שיצר את המפעל הוא לא במפעל. הוא היה מחוץ למפעל, נכון. והוא ברא את המפעל. אותו דבר בדיוק. היה מישהו מחוץ לכדור הארץ, שקוראים לו אלוהים, והוא יצר את הדבר הזה. אולי לא קוראים לו אלוהים. אין בעיה, איך שתרצי לקרוא לו? יוסלה, מה את רוצה לקרוא לו? קיר, פרח, לא משנה. מצד אחד יש באמת את המציאות הפיזית שאנחנו רואים. מצד שני, הרי הכל זה אטומים.
ואם הכל זה אטומים, אז שום דבר, הכל זה בעצם ריק, וכל מה שאנחנו רואים זה מה שהתודעה שלנו יוצרת ובוראת. אז מה אם הכל זה סימולציה שממש אתה יוצר את זה? השאלה היא מי זה שיצר שאתה את יוצר את התודעה זה. שלך, ומי יצר את האטומים האלה. אנחנו תמיד חוזרים למקור של המקור. למקור, של מי בדיוק. יצר את זה. והמקור של המקור תמיד יוביל לכך שחייב להיות שמי שיצר את זה, ומה הוא המטרה מישהו של זה? שהוא, בדיוק, זה מישהו שהוא מחוץ, נכון. עכשיו, מה המטרה שלו, למה הוא בכלל יצר את זה, זה עוד המון המון שאלות מדהימות. כן, מבחינתי אנחנו לא היחידים פה, כן? מבחינתי יש עוד המון יצורים וסוגים שאנחנו לא מודעים אליהם, שחיים על הדבר הזה, בעולם הזה. כן, מה את יודעת שנקרא. שיש גמרא שאומרת שסביב כל אדם יש 1,000 יצורים שכל הזמן רצים מסביבו. מלאכים, מלאכי חבלה, מלאכים טובים, מלאכים רעים. מעניין. כן, ואפילו הגמרא נותנת איזושהי טכניקה, איך בן אדם יכול, הרי מה שאנחנו רואים זה רק כלום ממה שבאמת קורה סביבנו, הרי אמרנו תדרים, רדיו, טלוויזיה, נכון? ואנחנו לא באמת רואים את כל מה שקורה סביבנו. נכון. אנחנו רק רואים את מה שהעיניים שלנו מסוגלות לראות. עכשיו דמייני שאני עושה לך איזשהו אברה קדברה, ואני גורם לך למרי לפתוח באמת את העיניים. אם אני לוקחת פטריה, לא. לקחת פטריה זה אולי עוד רובד אחד. או אני מדבר איתך איזה ברמה שאת פתאום איוואסקה. רואה 1,000 דמויות סביבך. תחשבי איזה מטורף זה. מפחיד. יפה, אמרת מפחיד. זה מה שגם הגמרא אומרת. הגמרא אומרת שאין כל בריאה שיכולה לעמוד בזה. זאת אומרת, אם אני עכשיו עושה לך את הטכניקה שכתוב בגמרא, זה להיות סכיזופרן. זה, אם אתה רואה את אתה זה. פשוט, אז הגמרא אומרת שבן אדם ימות במקום. זאת אומרת, מרוב בהלה, בן אדם ימות במקום. זה משהו שהוא אי אפשר בכלל להכיל אותו. תחשבי שאת רואה, פתאום את רואה מפחיד. סביבי 1,000 דמויות. מי יודע איך הן נראות, הם לא, אין להם את האסתטיקה. זה מלחיץ, מלחיץ כן. רצח. אז יש סביבנו הרבה התרחשויות. בחדר הזה אנחנו יושבים כביכול שנינו, אבל יש פה עוד אלפי יצורים יש ותדרים. לנו מלאכים ששומרים עלינו לגמרי, נכון. אני חוויתי דברים בחיים, יש דברים שאני לא מסוגלת לספר מרוב שהם יש מזוהים. לך סרטון מפחיד. וואי, יש לי איך סרטון הבלת אותי. מפחיד. אני פעם שוכב במיטה, לא אשכח את זה בחיים, שוכב במיטה, לא, זה היה בספה, וזה, אבל כל הבית כבר כולם ישנים, אני מדפדף באינסטגרם, פתאום אני רואה סרטון שלך, פתאום קפץ שם איזה מפלצת, וואו, תקשיבי, הרגת אותי, מרי, שנאתי אותך באותו רגע, וזה סיפור אמיתי. כמה קיללתי אותך. זה סיפור אמיתי, אבל היו לי מצבים בחיים, סיטואציות הזויות, נגיד היה לי סיפור, לא יצא לי לספר אותו ככה, לא רציתי, אז היה לי סיפור שאני ממש חוויתי, ראיתי מלאך שבא, והיו לי כמה מצבים כאלה, כן, ממש ראיתי מלאך שבא בעיניים שלי, שבא לעזור לי. היה קטע וואו. באוסטרליה, שאני חזרתי מהמועדון, זה היה איזה 6 בבוקר, באוסטרליה כולם ישנים ב6 בבוקר, אין שם אף אחד לא, זה היה גם סוף שבוע, אין כלב ברחוב, הייתי שם זה היה במלבורן, הייתי ברחוב הראשי ככה ליד הכנסייה הגדולה שם, מקום לכאורה הכי בטוח בעולם, כן? והיה איזה בחור אחד אפריקאי שהתחיל לדבר איתי, ואני עניתי לו ככה בצחוק, והוא פשוט הלך אחריי, ואמרתי לעצמי, טוב, אני אכנס עם הצ'יפ לבניין, הוא לא יתפוס אותי. ואיך שפתחתי את הדלת, הוא תפס את הדלת ובא אחריי, דחף אותי לתוך המעלית של הבניין, הוא פשוט, אני כל כך ניסיתי לברוח ממנו, והוא התחיל להיות אלים וניסה לתפוס אותי, והיינו בתוך המעלית עם הדלת הייתה נסגרת, אני באותו רגע ידעתי שזה או שאני מתה או שהוא מת, שום דבר לא יכול לקרות פה. והתחלתי להיזכר בכל הקרב מגע שלימדו אותי מתישהו בחיים, וניסיתי לעשות עליו כל מיני תרגילים, ממש התחלתי להפעיל כוח כלפיו, והצלחתי להשתחרר ממנו, יצאתי החוצה, והרחוב היה ריק, ולא ידעתי לאן לברוח אפילו, וכולי צועקת, help. ופתאום, בן אדם בא, יוצא מהאוטו, כשכל הרחוב ריק לגמרי, בן אדם כזה גבוה, אור בהיר, מישהו שבחיים לא ראיתי אותו, וגרתי שם תקופה, יוצא מהאוטו, והוא בא, נעמד בינינו, והוא נכנס איתי לבניין. ואני כולי ברעידות, לא הצלחתי לדבר מרוב לחץ, ואני עומדת איתו במעלית, ואני שואלת אותו, אם אתה גר פה? הוא אומר לי, לא, אני רק מבקר. וככה עלינו, visitor, ותקשיב, אני הרגשתי שזה מלאך שבא להציל אותי באותו רגע, אין לי מושג מה זה הדבר הזה היה, מי זה הדבר, וזה פשוט היה נס, באמת. מרגש. כן. עכשיו, האם הוא באמת היה מלאך או לא? התשובה היא, כן. כן. כי בשבילך, הוא היה מלאך. כן. כמו שאמרת לפני זה, בסימולציה שאת חיה בה, כן. נכון? הוא היה מלאך. מבחינתך, הוא היה מלאך. כן. כל בן אדם הוא גם יכול להיות מלאך. נכון. אנחנו לא סתם
מגיעים למקום מדויק, ברגע המדויק, גם כשאנחנו חושבים שזה חסר משמעות לחלוטין, הכל קורה מסיבה מסוימת. נכון. מבחינתי. אבל אני אגיד לך מה, אני באמת טוען שכל הדברים האלה, אני מעדיף לא לחפור בהם. למה? אוקיי. כי כשחופרים יותר מדי במלאכים ובשדים ובדברים האלה, הם צצים. זאת אומרת, יש איזשהו מקום שאני מאוד מאמין בו, וזה גם כתוב, בקבלה וזה, שככל שאתה מעמיק בזה יותר, ככה הם נחשפים בפניך יותר. שזה ואז, טוב למי? אני מעדיף לחיות פה בכדור הארץ, ולהתעסק במה שאני רואה, במה שאני חווה. אני מעדיף לא להכניס, כי ברגע שאתה מכניס את היצורים האלה אליך, אז זה לטוב ולרע. כשאתה עושה דברים טובים, הם איתך. כשאתה עושה דברים רעים, אתה גם חשוף אליהם, וזה יכול להיות מסוכן. למה? ורואים הרבה אנשים שהתעסקו עם קבלה ועם כאלה דברים, שהיו עליהם דינים. מעניין. כן, זה לא פשוט. כן, כי ברגע שאתה נותן להם את האפשרות להיות איתך באינטראקציה, אז כבר, יש להם בעצם את הרשות כביכול, לבוא ולהיכנס בך גם כשאתה עושה דברים שלא לטעמם. לכן אני תמיד מסתכל על הדברים, אני אומר, אוקיי, יש קבלה, יש עומק, יש הרבה דברים סביבנו, אבל אני אומר, אתם שם, אני פה, תנו לי לחיות את החיים שלי בשקט, אני ואלוהים, אתם, שנקרא, לא להתעסק אחד עם השני. כן. שמע, מה שקרה, הסיפור הזה שראית בלילה, אז הדבר הזה קרה לי באותה תקופה שעבדתי במועדונים, כן, זה היה בארצות הברית. וגם שם, וגם ביפן שהייתי, חוויתי דברים ממש מטורפים, שיש איזה סיפור אחד שאני מפחדת לספר אותו אפילו ברמה הזאת, שאנשים כאילו לא ידעו איך לאכול את זה, יש לי דברים. ושאני אומרת, ראיתי דברים שהם מטורפים, מצד שני אני אומרת לעצמי, זה כי כנראה הייתי באותה תקופה, גם בעבודה מסוימת שאולי מושכת אנרגיות שליליות. ואז החלטתי להשתחרר מהמקום הזה, כי הבנתי שזה לא דבר, לא מקום חיובי להיות בו. אפילו שהיה לי כיף, וזה מבחינתי היה כמו לחיות בגיהנום, כשאתה אומר, זה הכל סקס, סמים ורוק'נ'רול, זה מה שזה, וזה כיף. אבל זה לאו דווקא המקום הנכון שאתה צריך להיות בו כל החיים. אז מה הדבר המפחיד שאת מפחדת לספר אותו? אולי הגיע הזמן. נו, בשביל זה אנחנו פה. לא יודעת אם אני רוצה. זה קצת... קצת קריפי? זה קריפי, זה קריפי... מעניין. את יודעת, כשאני חושב על זה, למה אני מפחד מהדברים האלה? יכול להיות שזה קשור, תראי, אני התעלפתי פעמיים בחיים שלי, כשראיתי דברים מהסוג הזה מול העיניים. הפעם הראשונה הייתי כשהייתי בן 12, לא יודע, בת כמה את עכשיו? 32. 32, אז אני הייתי בן 12, אז היית בת 7, אז מעניין אם את זה, אני 37 עכשיו. את זוכרת שהיה את הדיבוק בארץ? לא. את לא זוכרת? לא. אז כשאני הייתי בן 12 התפרסם מאוד שהייתה איזו אישה אחת שבעלה או הגרוש שלה נכנס בה בתור דיבוק, ואז היא הגיעה לרב בצרי שהוא מקובל עם שופרות, והוא התחיל לדבר עם הדיבוק הזה. וואו. ואני זוכר שהיה את הקלטת של הדיבוק, זה כאילו משהו שהתפרסם, נדבר איתך עוד כשזה היה בתקופה שהיה וידאוים כאלה גדולים, עם קסטות, כאילו עם קסטות ענקיות כאלה שמכניסים לוידאו. אז השגנו את הקלטת של הדיבוק, ישבנו אני, אחותי ואחי הגדול, בבית של אחית שבדיוק התחתן, והכנסנו את הקלטת לתוך הוידאו, והדיבוק הופיע. די. ואני התעלפתי. יו. כן, כי ממש ראו איך הרב בצרי מדבר עם, כאילו, רואים שם אישה, אבל אתה לא שומע קול אישה, אתה רואה איך מהפה שלה יוצא קול של דיבוק. עכשיו, זה מפחיד רצח, פשוט התעלפתי במקום, זה היה הפעם הראשונה בחיים שלי שהתעלפתי. וואו. ואחר כך כשהייתי בן 19, היה עוד פעם אחת, כשהייתי בישיבה, היה תלמיד אחד שעמד למות, היה לו סרטן מאוד מאוד מתקדם, והסרטן כבר השתלט לו על כל הגוף, הוא התנפח בטירוף, כבר קרחת, באמת מצב ממש לא נעים, ואז הביאו אותו לדבר מול כל הישיבה, שיחת חיזוק כזה לפני יום כיפור, משהו כזה, כל הישיבה יושבים וזה, רואים אותו, ואני, הוא באמת, אגב, נפטר 3 ימים אחרי שהוא היה אצלנו בישיבה, וואו. ראיתי למול עיניי, כאילו בן אדם מת שמדבר, וזה נורא נורא הפחיד אותי. זאת אומרת, יש איזשהו משהו, אני עם מוות, שאני מעדיף לא להיות בסביבה, לא להיות סביב שדים ורוחות, ולהתעסק וזה. אבל אמרת לפני זה משהו אחר שנורא מעניין אותי. מה? אבל אפשר להגיד את זה דוגרי? כן, כן. את מאמינה בזה בגלל הווירליות, או שאת מאמינה בזה באמת, שהעולם שטוח?
כי את לא באמת הרי מאמינה שהעולם שטוח, כן? זה נשמע לי מאוד הגיוני. שהעולם שטוח? כן. אבל יש מטוסים, יש היום חלליות. אני חושבת שהרבה... רואים שהעולם עגול. אבל אני חושבת שהרבה גם טייסים מודעים לדבר הזה. נגיד כל הסיפור עם אילן רמון. אז כל הקטע עם אילן רמון זה שהוא, מבחינתי, ידע יותר מדי ובגלל זה הורידו אותו. זאת התיאוריה שלי. כי כשהוא יצא לחלל, אז היה לו בעצם, ידעו שיש תקלה בכנף, או הייתה איזו תקלה בחללית שהיו מודעים אליה, ובמשך שבועיים יכלו לתקן את זה, או להגיד לו לפחות, להודיע להם לחזור, אבל אף אחד לא אמר כלום. אז מבחינתי זה היה מכוון, אומרים את זה גם על הטיטניק, ושעשו דברים מכוונים לאנשים שידעו יותר מדי מידע, כשהם נמצאים שם בתוך המערכת, והורידו אותם בעצם בדרך אחרת, וכביכול סיפרו, זה סיפור כיסוי. נו. כי הרי גם רונה הוציאה ספר שרשום מעלינו רק שמיים. מה זה רקיע? זה הכיפה שנמצאת, זאת כיפה. אז מבחינתי זה ממש הגיוני שזה, מה זה עולם שטוח? שזה אוקיינוס עם מלא איים כאלה מעל, איים שצפים על האוקיינוס, ושיש סביב, יש את החומת קרח, ושאחרי החומת קרח יש עוד, ושם חיים החוצנים מבחינתי. אני נגיד, הסיפור שלא רציתי לספר, אתה יודע מה, אני אספר לך אותו. נו, אבל את לא תצליחי לשכנע אותי, כי... לא לשכנע את זה. לפני הזה, הרי זה לא רק אילן רמון, יש מיליון אנשים כבר, מלא אנשים שכבר יצאו וחזרו, ויש לך תמונות מלוויינים והכל, את רואה שהעולם הוא עגול, זאת אומרת, זה לא איזה משהו, זה הגוגל ארת, יש את כל העולם, את יכולה לקחת את כדור הארץ, לסובב אותו, יש מפה, יש הרי, אם את הולכת מפה, בסדר, את גם יכולה להקיף את כל כדור הארץ, נכון? ויש אנשים שגם עשו את זה. לא להקיף, אני טיילתי מסביב לעולם, מה שנקרא, כן? אבל אם את היית באוסטרליה, ומאוסטרליה את יכולה לנסוע לכיוון הזה, ואת מגיעה נסעתי מהוואי לאוסטרליה. מדהים, אז איך הגעת לשם? הגעת מלמעלה. במטוס, כאילו. נכון, אבל המטוס נסע, כמה שעות זה הטיסה? 10 שעות. מדהים. עכשיו, את מבינה שאם היית נוסעת מהוואי, כן, ואוסטרליה, זה שתי קצוות שונים לגמרי. לכאורה. אם העולם הוא שטוח, אם העולם הוא עגול, אז את יכולה לנסוע מהצד השני. אז זהו, זה מה שגם אני חשבתי, אבל אני רואה את זה כאיזשהו עיגול, שהוא לא בעצם כדור, אלא עיגול. טוב, מרי, די עם החרטוטים. העולם הוא עגול, לא לבלבל את השכל. קדימה. אבל איך אתה יודע? אתה בדקת? תספר לי. לא, לא צריך לבדוק. עוד פעם, יש לנו כלי. אם אתה לוקח טלסקופ, ואתה נמצא מול החוף עכשיו, או במקום גבוה, אתה רואה עד קו מסוים, אבל אם אתה מסתכל בטלסקופ, אז אתה ממשיך לראות את המים, עד שאתה רואה את המקום הבא, כמו את ירדן. נכון, אבל אז שאתה חוזר חזרה לאותו מקום. תשמע, אי אפשר אני ואתה לא יכולים להוכיח את זה כרגע. בוודאי שכן, כי העולם, עוד פעם, יש רצף של העולם. אם את נוסעת מפה, את מגיעה לאירופה. מאירופה את מגיעה ללונדון, מלונדון את מגיעה לארצות הברית. את מסיימת אותו, את מגיעה לצד השני של כדור הארץ, וחוזרת, ככה זה לכל הכיוונים. אבל איך אתה יודע שזה לא במעגל בעצם? ברור שזה במעגל, זה בתוך עיגול. כי נגיד גם כוח הכבידה, שאומרים שיש כוח כבידה. מבחינתי גם זה לא מדויק, כי הרי בסופו של דבר, כך בלון אליום. את חוזרת למטה. כן, כי זה עניין של חומר, של המשקל, של החומר. אם אתה לוקח בלון אליום, אז הוא עף בשמיים. לעומת זאת, אם אתה זורק אבן למים, נגיד, אז האבן שוקעת, אבל אם תשים עץ, אז העץ יצוף. אבל יש חומרים מסוימים, יש גז, ברגע שאתה מכניס אותו, טוב, נכון, בסדר, אני מכירה, לא. תשמע, אני הייתי בבית ספר, בסוף למדתי את כל הדברים האלה. אבל יש לי תיאוריה אחרת על העולם, ככה אני מסתכלת על זה. טוב, בסדר. בעקבות זה, תראה, אני אספר לך את הסיפור שלא רציתי לספר. אם זה מה שהצליח לשכנע אותך לספר את הסיפור, כבר זה היה שווה את זה. יאללה. אבל זה סיפור, אני מפחד שאנשים יגידו שאני משוגעת. נו. סבבה? אז כשהייתי בטוקיו, חוויתי מה שנקרא חטיפת חייזרים. אוקיי? זה נשמע הזוי לחלוטין, כן? כאילו, אתה רואה אנשים שמדברים על זה, פה ושם, אבל ממש ממש חוויתי את הדבר הזה, הייתי במלון קפסולות כזה, הייתי בקפסולה שלי, רציתי ללכת לישון, ואיך שעצמתי את העיניים, בעצם ראיתי מישהו שלוקח אותי יד ביד באיזשהו שביל במסדרון לבן, ואני נורא נבלתי, חשבתי שזה חלום צלול כזה, והתעוררתי, פשוט אמרתי, טוב, הכל טוב, זה היה חלום, ואז כל פעם שעצמתי שוב את העיניים, המשכתי לראות את זה, ממש את
אותו דבר בדיוק, כאילו אני בשני ממדים במקביל, בעולם אחר, באותו זמן, ואז ממש התיישבתי על המיטה, וניסיתי לצאת מהחלום, ניסיתי לתפוס את עצמי, ופשוט לא השתחררתי מזה, המשכתי כל עצימת עיניים, המשכתי לראות את אותו תסריט של מישהו שלוקח אותי ביד, ואני אומרת לו, אבל למה אני? מה אתה רוצה ממני? למה אותי? וזה נורא נורא הלחיץ אותי, ונכנסתי איזושהי פאניקה כזאת, ושאני לא מצליחה להשתחרר, ואני נמצאת בשני עולמות במקביל, ופשוט התחלתי להתפלל. וזה מה ששחרר אותי מהסיטואציה הזאת. ומאז התחילו להשתנות דברים, מאז הבנתי שאני לא, הגוף שלי התחיל להתנגד לעבודה במועדונים, כל פעם נהייתי חולה כשהלכתי לעבודה, והבנתי שהגוף שלי לא אוהב את זה יותר, והתחלתי לרצות להעביר מסרים, כאילו הפכתי למין צינור כזה, בגלל זה התחלתי באומנות, התחלתי לצייר כל מיני ציורים שאני מעבירה את המסרים שלי, של כל מיני, על ההגנה שיש לנו, ועל ההשתחררות מעבדות לחירות, של להעמיס את כלוב הזהב, ובעצם כל ההתפתחות אישית שהתחלתי, זה דווקא מתוך החוויה הזאת, שהרגשתי שמשהו ממש השתנה. מדהים. אז זאת... ישנת אגב באותה תקופה? לא ישנתי, לא נגעתי בכלום. זה הקטע. מעניין. שאנשים יכולים להגיד, זה בטח לקחה משהו, אבל... כן. יכול להיות שבאמת חווית איזושהי הערה. ווואו, סיפור מטורף. כן. מדהים. רוצה להגיד לך לפני זה, כן. דיברנו על דת וזה, ושכחתי להגיד לך, כאילו לנסות להפריד בין רוחניות לבין דת. זה שני דברים שונים. נכון. כן, רוחניות זה רוחניות, ודת זה דת. דת זה חוקים. כן. דת זה חוקים, מצוות, מה לעשות, מה לא לעשות, אבל יש את הרוחניות שזה עולם שלם, כן, כמו שאמרת, על תדרים ומלאכים וכל מיני כאלה. רצוי להתעסק עם הדברים הרוחניים דרך החוקים של הדת, כי אז זה גם שומר עליך. אבל אתה לא חושב, גבי, אתה לא חושב שהדת שייכת לעבר? כאילו פעם, כן, אנשים היו צריכים לדעת, לא, אל תרצח, אל תעשה ככה, כאילו אל תעשה דברים, אל תגנוב, אל תנאף, זאת אומרת, זה קשור לדת, נכון? אבל פעם אנשים היו צריכים את זה, כי באמת אולי היה איזשהו כאוס, אבל היום אנשים כבר מודעים לדבר. היום אף אחד לא רוצח, היום אף אחד לא הנה, יש גם היום אף אחד לא גונב. אבל תראה כמה אנשים היום רוצחים וגונבים נו, אז עדיין צריך דת. אז הנה, ויש דת. נו, אז את רואה, כמו אז, גם היום, אתה חושב שאנשים דתיים הם צדיקים? כל הדתיים צדיקים? אני חושב, לא, זה לא מה שאמרתי. אמרת, פעם היו אנשים צריכים את זה, היום לא. אז קודם כל זה לא נכון. כי את רואה שבני אדם לא משתנים. אותם יצרים, אותם דחפים, מיניים, אותם דברים. אז עדיין צריך את החוקים, בסדר? עכשיו, האם דתיים הם יותר, אז תראי, הדבר היחיד שיש אצל דתיים זה, הרי אם, לגנוב או לא לגנוב, זה לא שרק בן אדם דתי לא גונב, גם בן אדם לא דתי לא אמור לגנוב, למה? מתוך מוסריות, נכון? זה לא מוסרי לגנוב. העניין הוא שאצל דתי, יש לו שני מנגנוני הגנה. יש לו מנגנון הגנה אחד של מוסריות, ויש לו עוד מנגנון הגנה שאסור לגנוב. ואז את רואה את ההבדל, איפה אמור להיות לפחות ההבדל, אצל דתיים אמיתיים נקרא לזה ככה, כן. כשהמוסריות נעלמת, האם הם עדיין גונבים או לא. אתה יכול לראות שיש אנשים שאומרים, מה? אגד, אני תמיד אדפוק אותם, למה הם גונבים אותי, גנבו אותי, אז עכשיו אני אגנוב אותם. אז כאילו מה הם ביטלו? את הפן המוסרי. כן. אבל דתי, שוב אני אומר, אמור להגיד, דתי אמיתי, אמור להגיד, זה לא משנה לי אם אגד גם דפקו אותי, לא דפקו אותי, זה לא משנה. אסור לגנוב. נכון. דתי לא עושה חישוב של, הוא לכלך עליי, אני לכלך עליו בחזרה. אין אפשרות. זה לא קשור לפן המוסרי, שאם הוא לכלך עליי, אז מותר לי לכלך עליו. לא, אסור לדבר לשון הרע. זאת אומרת, לדתי יש שני מנגנוני הגנה, לעומת מי שהוא לא שומר מצוות כביכול, אין לו את החוקים האלה, הוא כביכול אומר, לי עכשיו זה מותר. זה למעשה מה שיש ההבדל בין החוקים לבין לא החוקים. אני רואה שאת רוצה לא, מה שאני רוצה להגיד זה ששוב, אני חושבת שהדתות, כל הדתות, לא רק היהדות, הם נועדו בשביל שליטה בבני האדם. מה אם יש דת אחת, אוקיי? אני מאמינה, אתה יודע מה הדת שלי? זה נקרא דת האהבה. מבחינתי, כל פעם שאני רוצה לעשות משהו, אני תמיד שואלת את עצמי, מה האהבה הייתה עושה? ואז לא צריך את כל החוקים.
זה הנצרות? אני לא, שמע, למדתי את הנצרות הרבה, וגם את היהדות, אני מאוד אוהבת את הדתות, ויצא לי לקרוא עליהם ולחקור עליהם, וחלק מהחקר שלי על שיווק שעשיתי ועל חינוך צרכני, פעם אחת קראתי על איך להקים דת חדשה ואיך לשווק אותה, וחלק מהעניין זה באמת המקום של השליטה, של ליצור את הבית משוגעים לאנשים שלא מסכימים, שהם בעצם הולכים נגד הזרם, לקרוא להם משוגעים וקונספירטורים, ויש שם ממש חוקים מאוד ספציפיים שברגע שאתה מבין אותם, אתה מבין שהדת היא לאו דווקא לטובתנו. כן, אז מרקס אומר שדת זה אופיום להמונים. מכירה את המשפט הזה? כן, כן. מי שהמציא את הקומוניזם, הוא אמר שאין דבר כזה דת. דת זה סתם לתת להמונים איזשהו סוג של סמים, כן, כדי שהם יאמינו בהם. אני אתייחס רגע למה שאמרת לגבי, אני מאמינה באהבה. כן. אז הנצרות מאמינה באהבה, נכון? היא רק, יש חסד ויש גבורה. האסלאם, שזה גם בקבלה מדברים על זה. האסלאם, נכון, ברור, זה בעצם ב10 ספירות. האסלאם לקחו את הגבורה. מי שגונב, חותכים לו את היד, גנבת עוד פעם, גם יחתכו לך את הראש. כאילו, נכון, האסלאם לקח מאוד את הפן של הגבורה. הנצרות אמרה, אנחנו peace and love, נכון? רק אהבה, מי שרוצה לקיים מצוות בכיף, מי שלא, לא, הכל באהבה. ואת רואה שזה לא ממש הצליח. גם הנצרות בשם האהבה רצחו מיליוני אנשים במהלך 2000 שנה האחרונות מאז שהנצרות קמה, מסעות הצלב, היטלר ועוד הרבה מאוד. הנצרות לא ממש הצליחה. אין דבר כזה לרצוח בשם אהבה. בבקשה, אז תקראי קצת היסטוריה. הם רצחו בשם אהבה. אני יודעת שיש דברים כאלה. כן? תשמע, אני מכירה את ההיסטוריה. לא, אז אני אומר, יש, אז את יודעת שיש. אם את יודעת את ההיסטוריה, אז יש. עובדה שהנצרות רצחו מאות מיליונים במהלך 2000 שנה האחרונות, מסעות הצלב. אם תראי את הסרט, שכחתי בנטפליקס, שמראים שם איך הם נלחמו במונגולים. תקשיבי, הם רצחו בלי סוף אנשים בשם ישו. בלי סוף אנשים. ומה זה ישו? אהבה. נכון. בסוף, אז זה לא ממש הצליח. אז זה לא הצליח, נכון, כי אנשים, מה קורה כשבן אדם בא, נגיד מה קורה עם מי שמביא את הבשורה בעצם, בין אם זה ישו או המשיח או מי שזה לא יהיה, אז אנשים, מה קורה? הם באים, במקום להקשיב למה שיש לו להגיד וליישם, הם באים ואומרים, אוי, הוא קדוש, אנחנו נהפוך את זה לדת, ואז הם הופכים את זה למשהו אחר לגמרי, ושוב, כשהם הופכים את זה לדת, אז זה כבר, זה לא אותו דבר. נכון. אז את אומרת, לא הנצרות, את רוצה להגיד משהו אחר. זה לא הנצרות, את אומרת, אני מאמינה באהבה באופן כללי, סתם באהבה, בלי דת, בלי כלום. נכון. מדהים. זאת אומרת, לעשות דברים מתוך אהבה, אבל, זאת אומרת, אי אפשר לעשות משהו רע, זה לא הגיוני, להפך, צריך חמלה ולראות כל בן אדם, מבחינתי זה לראות כל בן אדם נכון. אז תראי, כשאת מסתכלת על זה ככה, ברור שאת צודקת, כן? זאת אומרת, כשאת יוצאת, כאילו, ברור שהדברים שאת אומרת הם צודקים, כשאת מציגה את זה ככה. פשוט כשאני מסתכל על מצוות בצורה שונה, אני לא מסתכל על מצוות, יש הלכה נגיד שאומרת שצריך, לא יודע מה, לא לאכול בשר וחלב, בסדר? אז כשאנחנו מסתכלים על זה בפשטות, זה לא לאכול בשר וחלב, אבל בקבלה זה קשור לבשר, זה גבורה, זה בצבע אדום, והחלב זה החסד, וזה בצבע לבן. ולא לערבב בשר וחלב, בכלל קשור לעולמות עליונים ולדברים שאחר כך פוגמים בך, ואחר כך כשאתה בא למחרת לסלוק לקוח, אתה לא מבין למה אתה לא מצליח לסלוק, אבל זה בכלל קשור לזה שפגמת באיזשהו משהו רוחני. זה קשור לאוכל? בטח, זה בדיוק העניין. אתה חושב שאם אתה לא מצליח לסלוק לקוח, זה כי אכלת בשר? לא. זה כי פגמת באיזשהו משהו רוחני. כסף זה רוחניות, זה ברור, כי כסף זה אנרגיה, נכון? אז איך זה שיש כל כך הרבה אנשים מושחתים, אתה יודע, אנשים הכי עשירים בעולם והאליטות, שיש להם המון כסף, אבל יש כאלה שעושים... אז רגע, את רצה, רק אני אשלים. אז אומר, אני רואה מצוות לא בתור המצווה, צריך להניח תפילין, זה כמה רצועות של אור וזה. אני רואה בזה משהו מאוד מאוד רוחני וגבוה, בסדר? שמשפיע בסוף על הפרקטיקה, על העולם הפיזי. עכשיו את שואלת, איך יכול להיות שיש הרבה מאוד רשעים, בסדר? שזה, ועדיין עושים מלא כסף וכל מיני כאלה. בסוף אנחנו נמצאים כאן בעולם של בחירה. וכדי שהבחירה שלנו תהיה בחירה אמיתית, אנחנו חייבים לקבל גם את הפידבק לצד השני.
כלומר, אם היית רואה פיזית בעולם, שמי שצדיק עושה מלא כסף, מי שרשע, אני, הומלס, בסדר? אז זה היה ברור, היית פשוט הופכת להיות צדיקה, לא הייתה לך באמת זכות בחירה. כדי שבאמת תהיה לך זכות בחירה, את חייבת לראות גם רשעים עשירים מאוד, שעושים כיף חיים, וגם, בסדר, לצד השני. ואז את יכולה לבחור באמת, דעת, לטוב ולרע. ובלי קשר אני יכול להגיד לך שכל אלה שעושים רעש וצלצולים ונראים מאושרים, כשאין לך חיים עם חוקים, מה מותר, מה אסור, זה הולך לאיבוד. את לא מסכימה עם זה? זה תלוי בבן אדם ואיך הוא תופס את החיים. אני מאמינה שלא כל מי שנראה שמח ומאושר החוצה הוא באמת כזה. הרבה פעמים נכון. מרגישים ריקנות, ויש כאלה שכן, זה תלוי איך הם חווים את החיים ובבחירות שהם עושים. אני יכולה להגיד שגם בטיולים שלי מסביב לעולם, כשזה היה לי כל כך כיף, עד שזה הפסיק להיות לי כיף, כי כבר שבעתי מזה. בדיוק. זאת אומרת, היום אני כבר יכולה לטייל שוב וליהנות, אבל צריך באמת הפסקה, וצריך נכון. שינויים שיהיו. וצריך חוקים. זה כמו בן אדם שנמצא במגדלי עזריאלי, דמייני את עכשיו במגדלי עזריאלי בקומה 50. ואין מעקה. יהיה לך כיף? אין מעקה בכלל, ריק. קומה, הכל מסביב, את יכולה ללכת פתוח. לקצה, פתוח, את יכולה ליפול. מפחיד. מפחיד, נכון? את לא תצליחי לזוז, אבל למה? אין חוקים. לא, אני אצליח, לי אין בעיה. אבל- אהבה, אתם תוכלו ללכת עד הסוף ולעמוד אבל אני לא בקצה? הייתי מביאה את הילד שלי לשם. בסדר. זאת אומרת, עכשיו- לא לעמוד בקצה. היה לי פעם חלום כזה, כן, זה היה מפחיד. מפחיד. עכשיו אני אומר, ברגע שיש גדר, ברגע ששמים שם חלונות מסביב, את פתאום יכולה להגיע עד הקצה. למה? כי שמו לך גבול. כן. זאת אומרת, אפשר להסתכל על גבול בתור משהו שמה, למה זה חוק, למה זה גבול? אפשר להסתכל על החוק בתור משהו שנותן לך את האפשרות לבחור, לצמוח ולפעול במקסימום האפשרי בתוך הגבולות. מעניין. שזה קשוח, אבל זה החיים. אבל אתה לא חושב שזה בעצם מונע ממך את החופש האמיתי? זה החופש. החופש לפעול. החופש לפעול מתוך הגבולות? תראי, כיועץ עסקי אני יכול להגיד לך שמי שמוכר לכולם לא מוכר לאף אחד. מי שלא רוצה שיהיה לו סדר יום, כי הוא רוצה לעשות מה שבא לו, אני. דווקא כשאתה קם ב-5 בבוקר, דווקא כשאתה חי במשמעת עצמי, דווקא כשאתה עושה את הדברים שצריך לעשות, אפילו כשלא בא לך לעשות אותם, זה נכון, כן. אז מה זה בעצם? זה משמעת חוקים שבן עצמית. אדם שם לעצמו. מה זה משמעת עצמית? משמעת לעשות את מה שתכננת לעשות, למרות שלא בא לך לעשות. שזה בעצם חוק. לא בא לך לעשות, אבל אתה אומר, דווקא אם אני אעמוד במשמעת העצמית, אז אני אזמן לי יותר לקוחות, אז יותר לקוחות ידבקו נכון. אליי. בום, זה בדיוק זה. מעניין. מעניין. בום, יש מצב עכשיו שאתה מסביר את זה ככה, אני מסתכלת על זה קצת... תודה, וגם העולם עגול. טוב, שנייה, לאט. לאט. רגע, תגיד, יש לי צריכים שאלה. עוד שעה של פודקאסט ואז. יש לי משהו שממש מעניין אותי לשאול אותך. בעצם, אני תמיד הייתי כזה זאב בודד, ואהבתי לעשות עסקים עם עצמי, ולא, בהתחלה לא הבאתי יותר מדי אנשים שיעבדו איתי, היום אני מסתכלת על זה אחרת, כן? אבל יש הרבה אנשים שהם בעצם פותחים עסקים, אבל הסביבה שלהם, אין להם, כל החברים שלהם שבורים, כל החברים שלהם עניים, והם באים מהשוליים, מה שנקרא, והם עדיין באים ועושים עסקים, האם הם יכולים להצליח כשכל החברים שלהם שבורים ובחובות וכל היום מעשנים וזה, או שהם חייבים סביבה מקדמת? אין דרך אחת להצלחה. זה בטוח. יש מלא אנשים שעם חברים שבורים ועם הכל הצליחו. אבל, אני אגיד לך הצד השני, הדרך הכי מהירה ביקום, שימי לב למשפט מטורף, לא שלי, של ג'ים רון, המנטור של טוני רובינס, הדרך הכי מהירה ביקום להצליח, זה להקיף את עצמך באנשים מצליחים. אין דרך יותר מהירה מזאת. למה? למה? כי כשלך יש עכשיו 3-4 חברים, קרישים, חזקים, שכל הזמן דוחפים את עצמם ליותר, כל הזמן רוצים לעשות יותר כסף, כל הזמן רוצים לשפר את עצמם, ואתה, זה הסביבה שלך, אז הם כל הזמן גם מסתכלו עליך, יגיד לך, מה איתך? מה קורה? במה אתה צריך עזרה? הרי אנשים מצליחים אוהבים שאנשים סביבה מצליחים. מה אתה צריך עזרה? בוא נעזור לך, מה אתה צריך? זה, יאללה, לקוחות, מרימים טלפונים. אתה תוך שנייה תצליח. כן. הדרך הכי מהירה בכדור הארץ להצליח, זה לשים את עצמך סביב אנשים שאתה חולם להיות כמוהם. זה אתגר למצוא אנשים כאלה, זה אתגר לשים את עצמך סביבם, אבל זו עוד הדרך הכי מהירה להצלחה. מה אתה אומר על אנשים שאין להם אנשים
כאלה סביבם, אבל יש להם ספרים, והם רואים פודקאסטים לצורך העניין. מעולה, אז היום... אז זה יכול להחליף את החברים? אז אם אין ברירה, אז זה מה שמדהים ב-2025, ביקום שאנחנו נמצאים בו, שאשכרה בן אדם יכול להיות בבית עם סביבה רעילה, אבל הוא יכול להתמכר לאוזניות, לפודקאסטים, לקורסים דיגיטליים, לבוא להרצאות, לסדנאות, להתפתח ולפתח, ואגב, משם הוא כבר ימצא מלא חברים ומלא אנשים. לי יש אנשים שאני הסביבה המנצחת שלהם, את יודעת, באינסטגרם, באים להרצאות, פגישות, זה... אנשים שאתה עוקב אחריהם גם, זאת אומרת, אנשים שאתה רואה את התוכן שלהם, אז האם הם יכולים להיות הסביבה המנצחת שלך? תראה, אני באופן אישי, יש לי סביבה מנצחת פיזית מאוד חזקה, אבל גם הספרים וגם הזה, זה סביבה מנצחת מאוד. כן, ואני אומר, אנשים, מישהו מסביבה רעילה עכשיו בן אדם שחי, כמו שאמרתי, לא יכול להצליח. עוד פעם, יהיה לו מאוד קשה להצליח, כי בסוף, זה טוני רובינס תמיד אומר, בסוף אתה תהפוך להיות מה שהחברים שלך. זה או שהוא ישנה אותם, או שהם ישנו אותו. ואל תחשוב שאתה תוכל לשנות אותם, כי זה אתה מול כמה. הם תמיד ייקחו אותך אחורה, הם תמיד יהפכו אותך למה שהם. ועכשיו השאלה, אם, לצורך העניין, זה מעניין אותי לשאול אותך, אם זה למשל הורים, או הורה שהוא רעיל. אין דבר כזה הורה רעיל. אין דבר כזה? אם אלוהים שם אותך או אותך עם אותו הורה, אז אני יודע שיש הורים נוראיים, אבל עדיין אתה צריך לכבד אותם, אתה עדיין צריך לאהוב אותם, אתה עדיין צריך להתייחס אליהם בצורה יפה, כי כנראה שזה השליחות שלך. זה הניסיון שאתה אמור להתמודד איתו בחיים. אם תצליח, אם תברח מזה, כל החיים תברח מדברים, מקשיים. החיים הם מלאים בקשיים ובאתגרים, מי כמוך יודעת. נכון. מסכימה? ברור. אם אבל תיקח את האתגר הכי גדול שלך בחיים, שזה אבא שלך או אמא שלך, ותתמודד עם זה עד הסוף. אבל זה אבא שלי. איך אפשר להתמודד? אז רגע, אתה לא חייב להיות דבוק אליו, להיות בתוך התחת של ההורים שלך מהבוקר עד הערב, אתה צריך לגור בבית שלהם. אתה יכול לגור לבד, הכל בסדר, או להתרחק, זאת אומרת, ברמה פיזית, כן? לא כל היום לשמוע, אתה אפס. יש לי מתאמנת עם הפרעות אכילה קשות, שסיפרה לי שכשהיא הייתה בת 15, 16, 17 בגילאים האלה, אמא שלה הנוראית, כל הזמן אמרה לה, ישמנה, ישמנה, איך את אוכלת דברים כאלה, ישמנה, והיו אוכלים ארוחת שישי, והיא הייתה אוכלת בצלחת, ובאיזשהו שלב אמא שלה אומרת לה, את יכולה כבר להפסיק לאכול חמודה, זה כבר יותר מדי. וואי. היא פיתחה הפרעות אכילה קשות. אז האם מומלץ שהיא תעזוב את הבית של ההורים? בוודאי שכן. אבל האם היא יכולה להגיד, ככה אמא שלי התייחסה אליי, לא מדברת איתה יותר בחיים? לא. לא? היא צריכה לכבד את אמא שלה, היא צריכה להגיד לאמא שלה תודה, על זה שהיא ילדה אותה, על זה שהיא גידלה אותה, לכבד אותה. אני מבינה את הקטע. וזה חשוב, זה חשוב, זה משהו שהרבה אנשים מתבלבלים בו, וזה קריטי. אני מאוד מאמינה בכבוד של הורים לילדים, אבל לצורך העניין... של ילדים להורים. ילדים להורים, תודה. נכון, של מאוד מאמינה בכבד את אביך ואת אמך. ואם אני מביאה לך מקרה קיצון, לצורך העניין של אבא שאנס את הבת שלו. או נגע בה אז את באמת מדברת איתי פה על דברים מאוד קיצוניים. או בן אדם שהוא, עם אחד ההורים, הוא באמת לא בסדר. זאת אומרת, יש מקרים כאלה, כן? אז ודאי שלא, אז אני אומר, ברור. עוד פעם, בוודאי שיש מקרים קיצוניים שכאלה, בסדר? התעללות נפשית, התעללות פיזית, התעללות מינית. ברור שיש מקרים נכון ואף רצוי שהאבא יישב בכלא לכל החיים, או שהוא יוצא להורג, בסדר? או האבא או האמא, לא משנה מצד מי זה היה. ודאי, אני מדבר, את יודעת, על החיים. על הקלאסי. על הקלאסי. אני פוגש אנשים שלא מדברים עם האבא שלהם 3 שנים, כי אבא שלהם אמר להם איזה מילה לא במקום, או כי הם נזכרו שהאבא דפק להם איזה סתירה כשהוא היה בן... את יודעת. כן, אבל יש מקרים שהם גבוליים, זה מה שאני באה להגיד. עוד פעם, אונס זה לא מקרה גבולי, מרי. לא, אונס זה לא מקרה גבולי. תני לי מקרה גבולי. אם זה אבא אלים לצורך העניין. אבא אלים, אז עוד פעם, צריך להתרחק ממנו, בוודאי, הוא צריך לשבת בכלא. אבל אם הוא היה אלים כשהילד היה קטן, והוא כבר לא אלים. מעולה, הוא כבר לא אלים. אז אפשר לשבת ולייצר שיח עם האבא, ולדרוש ממנו שיבקש סליחה, או להגיד לו, לפחות להגיד לו מה היה ולמה זה. אבל אם זה כבר עבר, תראי, אני ברוך השם לא חוויתי אלימות מצד ההורים שלי, אוקיי? אבל חוויתי קושי מאוד גדול. זאת אומרת, היו המון צעקות בבית, ובוא נגיד, היה הרבה התעללות נפשית, נקרא לזה ככה. זאת אגב הסיבה שאני היום לא מסוגל לשמוע צעקות. אם מישהו צועק לידי, אני רועד בגוף, בורח. למה היו לך צעקות בבית?
בין ההורים שלי. ההורים שלי ככה, הם היו הרבה, זה היה השפה שלהם. אני ואת מדברים ככה, הם היו מדברים רגע, אתה באת מבית מבוסס, או שבאת מבית, זאת אומרת, בנית את עצמך, או שבאת עם איזה רקע? בניתי את עצמי. לא, בניתי את עצמי, אני מעולם לא ביקשתי מההורים שלי שקל מגיל 18. אז אני לצורך העניין לא מסוגל לשמוע צעקות, אבל היום אני עברתי עם עצמי את התיקון, והשלמתי עם אבא שלי, על כל מה שנקרא, במהלך השנים הייתי שומע אותו הרבה צועק, וזה היה לי מאוד קשה, ועם אמא שלי, והכל בסדר. והיום, גם כשאני מגיע אליהם שבתות, או פוגש אותם, אני עדיין שומע צרחות ברקע, אני יודע להבין. עדיין ביחד. כן, אני יודע, זה ככה, אנשים היו חיים, פעם אנשים לא היו חושבים על גירושין, ככה היו חיים. כן. ואני אומר, אני מבין את זה, ואני מבין שזה שלהם, ואני כבר עשיתי, אבל התהליך היה עם עצמי. לא ניסיתי לשנות אותו. וזה אגב בזכות טוני רובינס, כשהייתי ב-UPW, אז אחד הדברים, אחד האמונות המקבילות שעוצרות אותי בחיים היו, שתביני כמה שזה השפיע אפילו על לקוחות. זאת אומרת, לי היה סיטואציה שאם לקוח שלי, בסדר, לא מרוצה ממשהו, במהלך לא יודע מה, באיזשהו שירות שנתתי לו, אז מבחינתי, אם יש איתו ויכוח, אני נזכר באבא שלי, כאילו בילדות. כן. וזה עצר אותי מלסגור עוד לקוחות, או עצר אותי מלתת שירות, זה שיגע אותי בחיים. כן. ורק כשהסכמתי, עכשיו תביני, למה אני מספר לך את זה? כדי שתביני כמה הכל קשור אחד לשני. אתה הרגשת באיזושהי השלכה הורית? זאת אומרת, הרגשת שהפכת להיות אבא שלך מדי פעם? ברור. ואיך מתקנים את זה? אז זהו, ששחררתי את זה. פעם משימת חיי הייתה לא להיות אבא שלי. היום משימת חיי זה להיות אני. יפה. וזה אירוע אחר לגמרי. ואגב, אבא שלי איש עשית מקסים, שלא ישמע פה שהוא איזה מפלצת, אבא שלי איש מדהים ומקסים, אני מת עליו. הם תמיד מקסימים כלפי חוץ, כן, אבל בבית אבל עוד פעם, בבית, אני אישית חוויתי לפחות קושי מאוד גדול בילדות שלי, בסדר? היה לי מאוד מאוד קשוח, באמת מאוד קשוח. יש לי סיפורים מפה עד תאילנד על איך היה נורא. אבל כשעשיתי עם עצמי תהליך, הבנתי שזה הניסיון של חיי, ואם אני אצליח להתגבר על זה, אין משהו שיכול עליי, ואת רואה שאין משהו שיכול עליי היום. זה בגלל העבודה שעשיתי עם עצמי. אנשים רוצים לשנות את ההורים שלהם. כשאמא שלי תגיד זה, אני אפסיק. לא, אמא שלך לא תפסיק. היא אמא שלך, סתום את הפה, תגיד תודה רבה. אגב, האם אותו ילד בגיל 3, כשאמא שלו עשתה לו יום הולדת, אמר לה תודה רבה על זה? יכול להיות. לא. מה שהוא עשה זה למחרת צרח שהוא לא רוצה ללכת לבית ספר. לא רק שלא אמר תודה, עוד אחרי זה הרג אותה נפשית ופיזית. וההורים התמודדו עם כל זה, והם המשיכו לגדל אותנו, אותך, אותי. אז עוד פעם, ברור, אני אומר, אם יש התעללויות רגשיות, נפשיות, מיניות ודאי, צריך לזרוק אנשים כאלה לכלא, אני מן הסתם. אבל כל מה שהוא לא שם, בסדר? וזה מאוד מאוד ברור שזה משחקי אגו. אח שלי, אחותי, אני אומר לכל מי ששומע אותנו, תעשו עם עצמכם עבודה, תתעלו על עצמכם. כשתשלימו עם עצמכם על מה שחוויתם מול ההורים, אין משהו שיוכל לעצור אתכם בחיים. מהמם. כן. טוב, גבי, היה לי ממש נעים לארח אותך. תודה רבה על האירוח, איזה שיח עמוק, תקשיבי, יש פה, אני מעולם לא דיברתי על כל כך הרבה ענייני דת בפרק, והיה פה שיח מדהים ומרתק, תודה רבה על האירוח. תודה רבה, גבי.